אז יש פה איזה דיאלוגים, יש פה איזה קבלה ונתינה. אנחנו שרים ברביעה את לא נותר דבר מלבד הגעגוע. אני זוכר המטרה הייתה לבחור את השירים הטובים ביותר שנכתבו לקולנוע הישראלי, ונכתבו עשרות שירים. אבל בסופו של דבר, כשאתה בא להניח את השירים האלה על איזשהו קו מספר, אתה גם חייב לבחור שירים שיתאימו מבחינת הטקסטים שלהם לסיפור שהרכבנו. ואז מצאנו את עצמנו, אתה יודע, בודקים את הטקסטים של השירים, ולא רק האם השיר הוא שיר פופולרי, האם הוא שיר יפה, לא, חיפשנו גם טקסטים. מה שהשירים שנכנסו היו שירים שאתה יכול לגלוש אליהם מתוך העלילה ולצאת בחזרה לעלילה בלי שתהיה מובך ותגיד אך שתלו פה שיר סתם כדי להגיד הנה עשינו זה. אם תסתכל טוב על המחזה, כל שיר, אם הוא לא היה נכתב בשביל סרט, הוא בכיף היה יכול להישאר במחזה ולשרת את המחזה. וזה בעיניי הגדולה באמת של הצוות שעבד על המחזה, גם של קפטן וגם של מיקי ושל שלומי מוסקוביץ' וגם אנוכי וכל צוות המפיקים, באמת להגיע למצב שבו אתה לא מובך, אתה לא אומר נו באמת עכשיו השיר הזה מה הוא קשור סתם בשביל להגיד להחתים כרטיס ולהגיד שעשינו אותו. אני מניח שמי שיבוא לראות את ההצגה הזאת גם יחזור לראות אותה פעם נוספת. שים את האוצרות מול ים גדול ובתים ריקים בוכים. עדי רואה את שלומי, מסתכלת עליו ובוחרת ללכת אליו. הלב עוד שם אחרי הים, אני שומע כל תפילה מבית ריק. הסיפוק הגדול בלראות את הדרך ששלומי והראל עשו ממקום של אנשים שהם קודם כל זמרים ולא בהכרח שחקנים, זה עצום. זאת דרך ארוכה, מה שנקרא, כמו שאומר השיר, ודרך מאוד קשה עבורם, אני מניח, וכאן אני מתייחס למה אני חושב על מה שהם עברו. אבל אני משוכנע שעבורם העבודה הזאת, האינטנסיבית, החמישה שבועות האלה, הקצרים אמנם, אך מאוד אינטנסיביים שעברנו ביחד, יזכרו בליבם כחוויה מעניינת, מרגשת, מאתגרת, מרתקת, ועבורי זה הדבר החשוב ביותר, שהצלחתי בתוך הזמן הזה גם לתת להם משהו. יש מקום אותו אני יוסי, תעשה לי ילד! שעשר, קצר. זה היה הראל מויאל. עד סוף הקיץ, בשיר שפתאום במיוזיקל ובמקום שבו הוא מופיע, מקבל קונטקסט כל כך חזק מבחינה דרמטית ורגשית שאני מאוד מתחבר אליו. קיץ ובשפר הנה, היו שני שירים שמאוד נהניתי. השיר הראשון זה היה איתי בגן עדן, כי נהניתי לקחת אותו ולהגדיל אותו ולהגדיל אותו, כי בעצם זה שיר שמסיים את המערכה הראשונה. ובז'אנר הזה של המחזות זמר, הסום של המערכה הראשונה הוא גרנדיוזי ובומבסטי, ועליו מאוד נהניתי לעבוד. ועוד דבר זה שהיה איזה שיר הפרחה, שכאילו, אוקיי, הוא היה בהצגה, שיר שתכנו אותו מכל הכיוונים, עכשיו אתה אומר לעצמך, אוקיי, מה אני עושה איתו? כאילו, כבר עשו אותו בכל עיבוד אפשרי. במקור זה היה כאילו שאופרה חלה שר את זה בעיבוד של צביקה, זה היה כאילו אין לי ראש למילים ארוכות ואתה כזה, ועשו את זה, וכל להקת קאברים שמתחילה היום את הקריירה של השיר הראשון שהם יודעים זה שיר הפרחה, ואמרנו אוקיי מה נעשה, ואז הפכנו את זה כאילו לסטייל פיבר כזה. אין לי ראש למילים ארוכות, ואתה מין מילה ארוכה שכזאת. כל מיני אזכורים כאלה, בלוזים וג'אזים למיניהם. ואתה מין מילה ארוכה שכזאת. צ'או ידידי, ודש לחייך, בתקווה שתבין כתבה.
את את הים ואני מפליגה בתוך הקפקפים לאן שיקחו הרוב. המחזה הזה עוסק גם בנוסטלגיה, יש בו פשוט כל הסרטים, כל האזכורים של כמעט של כל הסרטים, וכל השירים של הסרטים הישראלים מאז ועד היום. אני בטוחה שכל פעם שיתחילו לשיר איזה שיר יהיה, או עכשיו יש המון בלדות שזה נורא מצמרר ומבקי. מקווה שגם נצחיק פה ושם, אתה יודע. כל הסרטים הישראלים בעל פה, משלג חגיגה בסנוקר, גבעת חלפון, השוטר אזולאי, צ'רלי וחצי. אני גדלתי על הסרטים האלה, סרטים שאני יודע אותם בעל פה, כל מילה ומילה, כל גג וגג. כאילו זה לא דבר שאני צריכה לעשות הכנה. אני פשוט גדלתי על זה, וזה סרטים שאני אוהבת ושירים שאני חושבת שהם שירים מדהימים. זה פשוט סיפור מחזה מאוד אסיסי כזה, קצת מזכיר את הסרטים של פעם, וזה כן. והסרטים שזורים דרך השירים, וזה היופי שבתוך המיוזיקל הזה. ואני חושבת שאין דבר כמו שיר, דלהקות, אתה יודע, ב-DNA של הזיכרון שלנו, זה מדהים מה שזה עושה. ישנה פגישת מחזור קטנה פה בינך לבין איתה שאול, גבעת חלפון אין העונה. נכון, נכון. האמת היא שזאת הפעם הראשונה ששיתפנו פעולה, ומאז לא עבדנו יחד. ועכשיו אנחנו נפגשות שוב, זה נורא נחמד. שעה שאני מחפש את הים, לא יכלו לשים שלט קטן, ים. אז תן לשים את הראש על דיונה, תן למוזות קצת לראות, תן לנוח על כל שער, תן את הכבוד לצהל. דווקא נורא רציתי חייל. מלחמות ישנם בשפע, בצרות פה לא חסר. אז בין דיל לבין רקטה, תן לתפוס, רילקס, מצל, לסרגיו פניטה לא דיידק. תן לשים את הראש על דיונה, תן למוזות קצת לראות, תן לנוח על כל שער, תן את הכבוד לצהל, תן את הכבוד לצהל, תן את הכבוד. יש שמועות שאנחנו עושים גבעת חלפון 2 בקיץ, אז זה יכול להיות נחמד, גם מיקי כמובן תהיה בזה. אני רוצה להציג שחקנית וזמרת מאוד מכוננת, ברוכת כישרון. גם עושה קציצות, נהדרות. שגם עושה קציצות. לא צריך להציג אותה למען האמת. היא... מה השם? מיכל. מיכל... קם, בבקשה. זה כיף, תשמע, זה כבוד בשביל לשיר עם יורם גאון, אנחנו עושים איזה דואט של איזה שיר, זה מרגש אותי, מה, תשמע, בכל זאת, זה יורם גאון, הוא גאון.